אנחנו נפנה עכשיו ליורם שווייצר, שהוא מומחה לטרור במכון למחקרי ביטחון לאומי. שלום, מר שווייצר. שלום, מר עטילה. שמע, אנחנו מדברים איתך, וחשבנו שכבר לא נעשה את זה, כי אחרי שבגדדי חוסל וזה, אמרנו, יאללה, נגמר דאש, ופתאום העיראקים תפסו את מחליפו. מי זה האיש? כמו בחיים, הוא לא מחליפו, הוא היה אחד המועמדים להחליף אותו. היה מכרז. כן, הוא היה אחד המועמדים שדיברו עליהם, הוא כבר עצור למעלה משנה. ועכשיו העבירו אותו, הכוחות הקורדים, לידי העיראקים. זאת תמונת המצב. הוא אחד המועמדים שכבר נמצא בידיים של, לצורך העניין של הלוחמים בדאש, ועכשיו הגיע לידיים של עיראק. השאלה אם האמריקאים חקרו אותו, כי עיקר החשיבות של העניין הזה לדעתי, בעניין מודיעיני ולא בסילוק איזה גורם, שאין לו תחליף. אבל מה שמעניין מה שווייצר זה בעצם העובדה שיש מתמודדים על תפקיד היורש ובוחרים וזה, יש קרב על הירושה. זה אומר בעצם שהארגון עדיין חי וקיים, יש מה לרשת? שהארגון לגמרי חי וקיים. צריך להבין, קודם היה מדובר בישות, ישות ששלטה בשטח. וכשהביסו את הצבאית, את המדינה האסלאמית, בעצם פרקו, נתנו מכת מוות סופית, לדבר הזה שקם צץ לנו מ-2014, ובעקב הנסיבות הגיאו-אסטרטגיות, הפוליטיות, הגיאוגרפיות, הצליח לפרוח וללבלב לרמה של ישות שבעצם ניפקה וסיפקה ופעלה בתחום הטרור. Mm-hmm. היום נותר, ועוד איך נותר, ארגון שנקרא דאש, שפעיל עדיין מדי שבוע בפעולות טרור וגרילה, בלבנט, קרי בסוריה, בעיראק, אפילו בסיני, גם בלוב, גם באלג'יריה מבצע פעולות, ויש לו קשרים בחוץ. לכן הדבר הזה שהתכווץ מישות לארגון, עדיין פעיל, והוא עוד ייצר צרות, כי יש פה מאגר של כוח אדם רב מאוד שעוד ייפלט החוצה. ולאן הוא מכוון? מה המטרות שלו הפעם? תראה, המטרות האסטרטגיות נשארו אותו דבר. המטרות הפרקטיות עכשיו הן בעיקר לדעתי להיערך מחדש, להתארגן ולהוכיח פעילות, ואנחנו רואים רק בחודש מאי, ביום מסוים הם ארגנו מבצעים בעיראק, שורה של פיגועים מסודרים, שמראים שיש להם בכל זאת יכולת של ארגון וניהול של מרכז כוח צבאי. אוקיי, יורם שווייצר, מומחה לטרור, המכון למחקרי ביטחון לאומי, תודה שדיברת איתנו על אחד המחליפים האפשריים של בגדדי, כנראה הוא כבר לא יהיה. תודה רבה.